אחת מהתלונות הפופולריות עליי, שאני הולך להודות באשמה תכף, אבל להתכחש אחר כך, אז להתאזן. אחת מהתלונות זה שאני לא נותן תשובות ברורות. כן. לא נותן תשובות ברורות. לא רק זה, אני לא מתייחס לעצמי ברצינות. כאילו מישהו אומר לי, אבל אמרת, אני אומר לו, מה אתה רוצה, אני חוזר בי. סגור נושא, לא, אפילו לא מתווכח בכלל, לא אמרת, אמרתי, אני אומר להפוך, מה הבעיה? זה מראה ש... זה מראה שאני לא לוקח אחריות. לא לוקח. נכון, אלוהים לא לוקח אחריות. הוא אומר לך, אבל לא לוקח אחריות. אלוהים עושה מה שבא לו, כי ככה בא לו. אם יבוא לו להחליף, הוא מחליף. אם אתה אומר לו, רגע, אבל אני באמצע פרויקט, לא מעניין אותו. אני בא לך להרוג אותך, הוא אומר, זהו. לא לוקח אחריות, הבאת אותי לפה, זה, גידמת, התאמצתי, קח אחריות, מה לא לוקח אחריות. עכשיו בא לי אחרת, עושה אחרת, לא משנה. אז אתה אומר אלוהים הוא מקריות. לא מקריות, יש לו סיבה ברורה, הוא רוצה והוא עושה, זה מאוד ברור. יש חוקים מאוד ברורים, רוצה הוא עושה, לא רוצה לא עושה, זה נושא. טוב, בכל מקרה, התלונה המרכזית, זה שאיפים... הוא לא יכול להסביר שהוא רוצה? הוא יכול מה שהוא רוצה, אבל זה רק אם הוא רוצה. לא, ואם הוא לא רוצה ולא לא רוצה? אם הוא לא רוצה, הוא לא רוצה לבוא נושא. עכשיו לא תשיב. עכשיו יש פה תלונה יותר קשה. איתי, גם אי אפשר להגיע לשום מקום. זה מה שאני כל הזמן טוען. זה מה שאני כל הזמן טוען. זה לא נכון. זה לא נכון. שאמרתי שיש אנשים שמתלוננים, התכוונתי אליך. לאיזה אחריות? אני יודע, אני לוקח אחריות. ככה אחריות, זה אתה יודע. לאיזה אחריות שצריך להגיע? שנייה. כל השיטות הרוחניות, לפחות ברור, שם, כתוב בטלפון, לפחות ברור לאיפה מגיעים בסוף, אתה רואה, מגיעים לשם. איפה יש לפחות תעודת סיום. הנה, תעודת סיום, הגעת. הנה, זה הגיע להערה חלקית, הגיע הערה מלאה, מדורה ג', בודה, תת בודה, יש דירוגים. פה אין לך תעודת סיום, אין בית ספר, אין כתובת, אין כלום. מה זה, רק כאב ראש. מי אתה? אולי הפוך, אולי הפוך, אולי הפוך. רגע, מה הוא רוצה? הוא רוצה לשגע אותי? הוא אומר בוא לבית ספר שלי. אין בית ספר בכלל. בית ספר שלי זה אצלך בבית. בתוך הבא שלך, עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב. עכשיו הבעיה המרכזית זה שאיתי אי אפשר להתקדם לשום מקום. אי אפשר לבנות ככה בניינים, אי אפשר לעבוד ככה, אי אפשר להתקדם. זה לא מוביל לשום מקום, זה לא נותן שום דבר, וזה רק יוצר בלגן. אז בא לי שאני אפתח את הדלת? עכשיו, אם אתה מספיק מזוכיסט, תישאר. עכשיו אני רוצה להסביר, עכשיו אני אסביר ככה. יש בעולם שלנו שאלות ותשובות. לכל שאלה, או שיש, או שאין תשובה, ולכל תשובה, או שיש, או שאין שאלה. אבל זה נושא אחר. עכשיו הנושא כזה, בשיטות הרוחניות, יש כאלה שהגיעו להערה רוחנית. מה הם גילו? שאין תשובה. אתה פותח את הספר, אומר לך, עזוב, מה אתה שואל? אתה לא יודע שאין תשובה? אין תשובה. תמשיך על את החיים, אין תשובה, אין תשובה, אין תשובה. כמו שלמה המלך, הוא היה המואב הראשון דרך אגב. הוא אמר, אבל אבלים, הכל אבל, אבל אני לא בטוח בזה. אמר מסקנה, תפתח ספר קהלת, אומר, ניסיתי, בדקתי, חיפשתי, לא מצאתי, מסקנה אופרטיבית, קום הבוקר, תאכל, תהנה, תשתה, זה התשובה. למה? כי הוא לא מצא. הוא אמר, מה יתרון לאדם בכל עמלו? אשר יבוא תחת השמש. אשר יבוא תחת השמש, מה זה מה יתרון? מה זה ייתן לו? מה תחליט? מה זה נותן? וואלה, לא יודע. הכל הבל, תקשיב, קום הבוקר, תאכל, תשתה, שכח. עכשיו אני שייך לאסכולה אחרת, עכשיו מה אנשים מצפים? עכשיו בן אדם היה רבה פוגש אותי מתוך שאלה. שאלה, לא ברור, בשכאלה פוגשים אותי מתוך שאלו. כן? כן, נתן דוגמה. כי אם אמר לך שאלה, כבר היית מקבל את התשובה. רק אתה מתוך שאלו, אם אתה פוגש, אז אתה פוגש אותי משתי סיבות, גם מתוך שאלו וגם מתוך שאלה. אתה נגיד 20% שאלה, 80% שאלו. אז ב-20% זה לא הפוך, מה שאתה רוצה, אז בחלק של השאלה אתה מקבל תשובה, בחלק של השעמום אתה ממשיך להשתעמם. אתה מבין את הגיורי? אני מתחזק את השעמום. אתה מבין את הגיורי עכשיו? לא, אבל אני צודק בזה, אם אתה 100% רוצה תשובה, כך. לא מסכים. עזוב אותי, זה, לא רוצה לדעת, אני יש לי סידורים לעשות בסוף שבוע, תן לי להישאר שפוי סוף שבוע. תגיד לי, סוף שבוע באלת, אני צריך לדעת מה התנאים שם, לא? בבית מלון? לא. כמה אוכלים, כמה עולה? גם אני חושב שצריך. אז אני, כמו שאתה אומר לך עכשיו, שאני אלך טוטל לכיוון ולחופשה הזאת, אתה מדבר עליה, עד הסוף, אז אני צריך לראות את התנאים המקבילים שיש לי.
אז אני פה בכמה נסיעה, יציאת... תבדוק, מי אמר לך לא לבדוק? מתי יוצא המטוס בעשה? מי אמר לך לא לבדוק? מישהו אמר לך לא לבדוק? זה לא שימום, זה בדיקה. תבדוק, שצריך לבדוק. שצריך לבדוק ותחיל לטוס. תקשיב, אתה חגור טוב, קשור. סיימת, אפשר להמריא. שתגיד שאפשר להמריא, אנחנו נמריא. בינתיים, סדר את החגורה, תבדוק. תעשה בדיקה חוזרת, תבדוק שבדקת. תהיה בטוח שבדקת, תראה אם אתה בטוח שאתה בטוח, תעשה בדיקות. למה שאתה אומר שזה חלק מהלימוד, שאתה לא נותן תשובה ברורה, זה גם אומר ש... לא, זה הרבה יותר גרוע. כן. יש כאלה מורים רוחניים שלא נותנים תשובות ברורות. זה יותר גרוע. אני נותן לך תשובות ברורות שהן לא ברורות. זאת אומרת, אני באופן ברור אומר לך דברים שהם לא ברורים. אתה אומר לי שיש... אני באופן ברור אומר לך שני דברים שוטרים. זה בכלל ש... זה תכניס איזה מילה בחיים חיים. למה? אתה רוצה לדעת משהו בנש? מה התכלית? בשביל מה? תכניס מילה. אני רוצה להבין. אל תכניס. תן לי רגע להמשיך. אם אתה רוצה שאנשים יבינו את מה שאתה מדבר, אתה לא יודעת אם אתה מדבר. אבל בכל מקרה לא יבינו. בכל מקרה לא מבין. אם אכפת לא גם אם יבינו, אתה לא מבין את זה? סליחה? סליחה? אתה עכשיו תכניס לי מה אכפת לי? תראה גם. אל תפוס על ההתניקות. טוב, טוב, בוא נתקדם. הרעיון הוא שאם הוא נותן לך באופן ברור תשובה שאין שום דבר שהוא ברור, אז הוא לא חייך אם הוא לא חייך. אני לא אמרתי את זה, מה פתאום? לא, אל תנסה לנתח אותי. תקשיב, אתה כמה שאתה חכם, אתה יכול להתחיל לנסות לנתח אותי. אוקיי? אתה עושה את זה בבקשה, אתה אומר, ואתה מדויק. עכשיו בוא, תקשיב. ברגע שאתה נותן תשובה ברורה, זה משהו שהופך להיות מחויב, ואז יש לך אמונה חדשה ברורה. תן לי להמשיך. לא, זה הרבה יותר מזה, זה הרבה יותר מזה. תן לי להסביר את הנושא. עכשיו, יש המון אסכולות, יש כאלה שאומרים לך, אין תשובה. רגע, עכשיו זה 20% שיענו, או שאתה רוצה לתת את התשובה? כמה אתה רוצה לדעת? לא, כי אני... כמה אתה לא אומר, כמה אתה עושה לדעתי את התשובה? זאת התשובה. אני ברחתי את התשובה הזאת. אני תמיד פועל 100% מתוך שירמום ו-100% מתוך לתת לך את התשובה. זאת אומרת, עכשיו אתה לוקח כמה שאתה רוצה. אז זאת אומרת, לדעתי יש את התשובה, אתה מתוך 80% שירמום, אתה רוצה להסביר. לא, עוד פעם, אני 100% רוצה שתבין ו-100% לא אכפת לי אם תבין. ו-100% אני גם רוצה שלא תבין. עכשיו אתה בוחר מה בא לך לקחת. אם אתה רוצה מתוך מה שאני אומר לא להבין, אתה לא מבין, אתה רוצה להבין, אתה מבין, אתה רוצה לשחק, אתה משחק, קטנתי ואתה מוכר מה שאתה... וגם אם היית אומר הפוך, זה גם היית רוצה להבין. יש את כל הצורות, זה גם מלא, גם ריק, גם וגם. אתה תראה מה שאתה רואה, זה הכל, אבל זה גם וגם. עכשיו בוא נמשיך, אוקיי? עכשיו תקשיבו. מי ביקש ממך לדעת? האוזניה שלי. האוזניה ביקש ממך לדעת, לא לגעת. טוב, בוא נמשיך. דווקא דווקא יצא פה שאלה טובה. מי ביקש ממך לדעת? באמת? אני שמעתי, מי ביקש ממך לדעת? אתה יודע למה אתה שמעת משהו אחר? כי אתה שוב רחוק מדי, שב שם, אתה תשמע יותר טוב. אמרתי ככה, ברדיו יש מכוער, טיפש, חירש, אין טעם לחזור על זה, חבל. מה שאתה רוצה לו, בהתחלה, אני אעמוד פה רבע שעה, אתה מבין כבר את הכל, אחרי זה נדבר חלק, אני לא מצליח לשמוע. חוץ מדבר אחד, אתה לא מצליח לראות את מי שעומד מאחוריך. זה גם. טוב, חברים, בואו נמשיך. יהיה שיטות רוחניות שלמות שהם מקדמים את האג'נדה שאומרת שאין תשובה. אל תשאל, כי אין תשובה, אין תשובה, תמשיך הלאה, עשה לזה. עכשיו, יש כאלה שנותנים תשובות מתוחכמות, תשובות פה, שם. הגרוע מכולם, שים עוד טיפולת. הגרוע מכולם זה אני. ככה. ככה אתה מוח לי. לא, אבל למה? למה זה... ככה אני חווה שכשאני צריך להרים, אז אני לא צריך להתאמץ. אז אני אגיד לך למה. זה כאילו יותר קל לעשות את האפקט שהתאמצתי. לא, אז אני אגיד לך... חברים, זה נושא אחר, אני לא רוצה... לא, אבל אני אגיד לך לא, זה לא מה שאתה עושה. מה אתה לא חושב עם האקפות שלי? נקודה. ברגע שאתה מכיר, יש לך, כמו שאתה מכיר אותם בתדר נמוך, ואתה מתחיל אותם על ווליום גבוה, אז לפעמים אני לא שומע בכלל מה אתה עושה. אני שמח מאוד. יש בערוץ 21 אוזניים כזאת שמדקת להצליל. בשנה. חברים, בואו נמשיך בבקשה. בואו נמשיך. טוב, תקשיבו. פה זה המצב, המקום הכי נחות. המקום הכי רדוד, הכי שפל, שהכי גרוע. למה? לא, יותר גרוע מאצלך.
כי פה זה המקום שכל שאלה שאתה נותן, נותנים לך שתי תשובות שמשכנעות באותו, שאתה בטוח ב-100% בזה, ואתה בטוח ב-100% בזה, אבל אתה עומד להשתגע. זה המצב שפה אתה לא יודע מה לעשות. זה עושה תכלית, ימינה או שמאלה. המפץ הגדול. המפץ. עכשיו אני רוצה להסביר, בספר, אתה יכול טיפה? יפה, עכשיו בספר, מה כתוב? מה אכפת לך שאכפת לי? עכשיו תקשיב. בספר כתוב משהו כזה. אכפת לך שאני אכפת לי. אכפת לך. בספר הציבורי. עכשיו אני אכפת, בספר. בספר כתוב משהו מה כתוב. שאיך אתה יכול לדעת, שהתחלת להבין מה אני מדבר איתך, איך אתה יכול לדעת? יש סימן. ברגע שאתה מתחיל לקלוט עד כמה סתירות יש, זאת אומרת, זה, אני לא מבין, הם חושבים שהוא חכם. זאת אומרת, אני גיליתי שהוא נוכל, אני גיליתי שהוא טיפש, אני רואה את הסתירות. זה סימן שהתחלת להבין מה רוצים לך. ברגע שאתה מתחיל לראות את אתה מתחיל לראות שאני מחליף את דעתי בכל משפט, או, עכשיו התחלת להבין מה רוצים. עכשיו התחלת להגיע למפגשים. עד עכשיו רק הייתי בחוץ. עכשיו התחלת לתפוס ומדברים איתך פה דבר היפוכו. אני קראתי את הספרים של רבי נחמן עשרות פעמים. אחרי הרבה שנים, פתאום קפצו לי שאלות. רגע, אבל אם ככה, אז איך ככה? זה בדיוק הפוך. והוא אומר משהו מסוים, ובהתחלה שקראתי, אני רבי שני דברים. אבל אחר כך ברגע, אבל זה לא מסתדר, זה בדיוק הפוך מזה. וגם זה נכון, וגם זה לא הסתדר, ובזה אני סחרחורת ולא הבנתי מה מדובר. וזה השלב בכלל לפני האחרונה, כשהבנתי ששניהם נכונים בו זמנית, שזה כבר לא הגיוני. עכשיו אני רוצה לספר בסיפור. עכשיו בסיפור זה פשוט, לי היו שאלות. שאלות. וכולם נתנו תשובות. אין מורים רוחניים שאומרים לך ש... אבל יש מורים מוכנים שאומרים שהאמת... יש מורים מוכנים שאומרים הכל? שהאמת נמצאת בשקט. לא, בוא נגיד לך. אני לא יכול לשקר שאתה לא מוכן. אין מורים מוכנים שאומרים לך אין תשובה, אבל אם תמשיך לחפש גם לא תהיה שאלה. אין כזה. כי יש הרבה לוזרים שאומרים אין תשובה. יש הרבה מורים מוכנים שאומרים אין תשובה. כל לוזר שניסה להבין לא הצליח, אמר לא נעים לי להגיד לא הצלחתי. בוא נעשה את זה פורמלי, בוא נהפוך את הלא הצלחתי שלי להצלחה. בוא נעשה בית ספר על שמי, נפתח שיטה, נביא תלמידים, אז אם הם יגידו לי שאני חכם, אז כנראה שאני חכם. אז מה, רוצה חזקה פה? יפה, מה חשבת? למה מורים רוחניים כי עושים את כל הברדק? בשביל להסתיר את הפחד שלהם מעצמם. אם הוא היה לבד, המחשבות שלו יציקו לו. תבין, תראה, יש כאלה שהוא רוצה, תראה, יש שני סוגי מורים רוחניים. יש מורים רוחניים, יש מורים רוחניים. אני מסביר לך, אני בראתי אותם, אני יודע בדיוק מה עובר להם בראש. עכשיו תקשיב שנייה, אני מסביר לך, יש שני סוגים. יש מורים רוחניים. הוא שם לך עכשיו את המחשבות שיש לו בראש. לא, שלא שיש לי, שהיו לי. שהיו לו. היו, הכל היה, מה שאתה רוצה היה, הכל היה בקטלוג. עכשיו תקשיב. איך אתה יכול לספר לי מה שהיה ולא מה שיש לך עכשיו? מה אכפת לך, מה אתה יודע? אני יכול. איך אני יכול שאתה יודע, תבין. עכשיו תקשיב. מה שאני אומר, יש מורים מוכנים שהם יודעים שהם עוד לא סיימו את החיפוש. אז הם אומרים לך, תקשיב, אל תפריע לי, שב שם, תעשה מדיטציה, אני צריך עם עצמי להתבונן. עכשיו, לא נעים להגיד, אני צריך להתבונן. אז הוא אומר, אני אראה לך איך עושים מדיטציה. כאילו, לא נעים להגיד, אני רוצה לעשות מדיטציה. אז הוא אומר, אני אלמד אותך איך עושים מדיטציה, וזה בעצם כי הוא כאילו מקבל, אני גם מחפש, ואני גם מרגיש שאני לא מחפש. קומבינה כזאת. עכשיו יש כאלה שהמחשבות שלהם מציקות להם, אז הוא אומר, עזוב, עכשיו לא עושים מדיטציה, עכשיו בוא נדבר. כי הוא רוצה לברוח, ומה הוא עושה גם כן, מה המורים הרוחניים האלה עושים, הם מקיאים. כאילו הם אוכלים, הם מקיאים עליך. עכשיו מה זה אומר מקיאים עליך, למה? למה? כי הם תמיד גם אומרים את אותו דבר, זאת אומרת, הוא יש לו משהו והוא מקיא. מקיא עליך, מה הוא עושה? הוא לא מקבל אינפורמציה חדשה. הוא כל הזמן משחרר אותו, אז הוא יצא עליך לא. לא, הוא כל הזמן חוזר על מה שאמר קודם, הוא כאילו מכיר, יש לו פול מסוים, עכשיו הוא לא מנסה לאסוף אינפורמציה חדשה. עכשיו, למה הוא עושה את זה? כי הם מנסים לברוח מעצמו. עכשיו, מה אני חותר? אני חותר להעביר מסר ברור. מה שאני אהבתי ברבי נחמן זה שהוא היה הראשון שאמר לי שני דברים. אחד, הוא אמר לי אין תשובה, והוא אמר, כל מי שאומר לך שיש תשובה, הוא שקרן, טיפש, נוכל, מה שאתה רוצה תוסיף בקטלוג, והוא אמר, ואם הוא יגיד לך שיש תשובה, תרגע בפגישה איתי, אני אראה לו שהוא לא יודע את התשובה. אז אני אגיד לך. עכשיו אתה רגע אומר, מי שאומר שיש תשובה, שיבוא, יאמר לי, יחגור אחד מותניו, שיגיד לי את התשובה, אני רוצה שלי יסביר את התשובה, כי אין תשובה, ואני אראה לו שהוא עוד לא יודע, והוא עוד מבין את השאלה בכלל. אין תשובה. עכשיו, זה א', עכשיו יש הרבה מורים רוחניים שאמרו שאין תשובה.
אבל הם היו לוזרים. כן, הוא רואה, אין תשובה, תקשיב, תמשיך סעדה. אז אני אומר... רבי נחמן אמר, אין תשובה. הבנו, יש מורים אחרים שלא... אז אני אומר... אבל למה אני מסביר לך? אני אומר... למה זה חשוב לי? אני אומר... כי זה חשוב לי שכשנסתכל עליהם, אתה תבין שאתה קורא עיתון, שתפרע הקדושה הזאת, תבטל אותה אחת ולתמיד. מבחינתך תראה, תנ"ך, קוראן, עיתון... אל תסביר לי למה אין לכל, תסביר לי מה החשיבות בזה של הבריא... כולנו ברואים, גם אני כמוהם, אני משמיץ את עצמי. מה החשיבות של הבריא? שתתחיל לקחת אחריות, שתפסיק להאמין לגורמים רוחניים. כן, שנייה. אז התשובה שלך שצריך לקחת אחריות. לא. תן לי להמשיך את הרעיון. אבל לרבי נחמן היו שני חידושים. חידוש אחד שאין תשובה, ושלא אף אחד אין תשובה. ומי שיגיד שיש לו תשובה הוא ואין תשובה. אבל החידוש השני זה שאין שאלה. שזה חידוש של החידושים. קודם כל אני חשבתי שיש תשובה. הוא אומר לי אין תשובה. מתי הוא ענה את זה? מתי הוא אמר? איפה זה כתוב? בליקוטי מוהר"ן, חלק א', תורה ס"ט. אני רק מסביר מי כתב את זה? רבי נחמן. הוא בעצמו שמשוכן? כן, הוא בעצמו. חלק א', תורה ס"ד, שם זה נאמר, למה הוא כתב את זה? הוא הגיע למסקנה. למה אלוהים ברא את העולם? למה אתה שואל? למה אתה שואל? תסביר לי למה אתה שואל. למה אתה שואל שמונה? מה אתה יודע? הוא כתב את זה בתור תשובה לאיזושהי מחשבה. באו אנשים, הציקו לו, סבובים הציקו לו, אמרו, תקשיב, אין לי תשובה לתת לך, אבל אם תמשיך להתאמץ, לא תהיה לך שאלה. עכשיו אני רוצה להסביר. הבנתי, זאת הייתה התשובה של... אם הייתי יוצא בתוך מקום שיש תשובה, אז אני צריך לספק את התשובה. מה התשובה? מה תכלית החיים? יש תכלית או אין תכלית? תכלית. יש תכלית או אין. לפי מה להחליט? להיות אכזרי או להיות רחמן? לאהוב או לשנוא, להיות לבד או בזוגיות, לעבוד יותר או פחות. מה התשובה בסוף? מה עושים פה? מה, תן לי משהו להחזיק, צריך לתפוס. אני אומר לך, אני אתן לך, אני אבלבל אותך עוד יותר, אני לא אגיד לך ימין או שמאלה, אני אתן לך את שני בו זמנים, תוכל. יש דבר שנקרא החמור של משהו, יש איזה פרדוקס כזה, אתם מכירים? יש חמור, אני לא זוכר את השם של זה, שכאילו אומרים, שמים לו מים, שמים לו מזון, והוא רעב, והוא גם רעב וגם צמא בו זמנית, באותו מידה. בסוף הוא לא אוכל כלום, הוא לא ילך, לא יכול לשתות, כי הוא אומר, אני לא יכול ללכת לפה, אז הוא כאילו ינסה ללכת לשני המקרים, לשני המקומות בו זמנית, הוא לא יצליח, אז הוא ימות, הוא בסוף, היה לו אוכל, היה לו מים, והוא הולך לשני המקומות בו זמנית, הוא בסוף מת. כי הוא לא יכול למשוך ימין או שמאלה. יש פרדוקס כזה. יש פרדוקס זה פורמלי, פרדוקס פילוסופי. אז מה היא חושבה על החמור? אז מה היא מנצה על החמור? להסתכל בפרספקטיבה יותר גדולה, שיש לו מרחב זמן ומקום, הוא יכול גם וגם. הוא חושב שבאותו רגע הוא צריך לאכול ולשתות. אתה לא צריך באותו רגע, אתה יכול גם וגם, אתה יכול לטיפה. רגע, אבל מה שאני מנסה לומר, אני חותר למקום אחר. אני לא חותר למקום של לתת לך תשובה. אל תצפה לקבל תשובה. תשובות? לך תחפש אצל אחרים. ואחרי שתתאכזב, תבוא, אני אסביר לך את שאין שאלה. תראה, תשובות אין. סתם, יש תשובות. עד רבה, מה שניסיתי להסביר לו קודם, שהוא צריך לחפש את התשובות. אבל אני כמודל לא נותן לך תשובה, זאת התשובה. אין זאת התשובה. אוקיי, אין. אבל מה ההבדל ממני לאחרים שאומרים אין תשובה? שאני נותן לך שיטה, סיסטמה, שאם תעשה אותה עד הסוף, אתה לא תהיה לך שאלה. גם אם יגידו לך, אין לי שום עושה את התשובה? אני אומר לו שישאר עם התשובה שם, אין לי עניין בתשובה. מה, איזה תשובה? מה השאלה? איזה שאלה? מה השאלה בכלל? אני מסביר משהו אחר, לא שאין תשובה, שאין שאלה. זה שני דברים שונים. אז איך אתה מתקיים? איך אתה אמור להתקיים? איך אתה מתקיים היום? מה אתה אומר? שאיך שאני? בדיוק! מה? בשביל אני אלך עד שמה, לעד סיני, שנשאר בתל אביב. אתה צריך ללכת עד סיני כדי להישאר בתל אביב, להסביר לך למה. כי כשתלך לשמה... תהיה משוכנע שזה בסדר להישאר בתל אביב. יפה, מנתה, יפה, קלטת. יפה, הנה, קלטת, כי אתה אומר לי, אולי אני צריך להיות שם. אולי אני צריך להיות שם. לא תאמר לו, תגיד, לך לשם, סיים, תחזור לפה, תשאר פה, זהו, סגור את הנושא. זה אחת מהסיבות. גם. גם. יש עוד סיבות, סיבה נוספת, כדי להתיש אותך, שיהיה לך מה לעשות, לך לשם. זה לא שאין שום שאלה, זה אומרת שיש שאלה, שדרך כלל שאלה, אתה צריך לגלות שאין שום שאלה. כן.
יש שאלה. זה מה שאתה אמרת לו עכשיו. עכשיו הוא התכתב. לא, דיברנו נושא אחר. הוא אמר, מה יצא לי שאני אחפש? הוא התכוון לומר, מה יצא לי בזה שאני אחפש את עצמי, אם בסוף זה לא משנה איך אני אחליט מה אני עושה בבוקר? זה שרבי נחמן אמר שיש מקום, שאין פה תשובה, ואין שום שאלה. אני צריך לבדוק את זה? נכון, ברור. אז אני צריך לפתוח שאלה חדשה ולבדוק את זה. לא, אתה צריך... זה שהוא אמר לי, אני לא צריך לקבל את זה, טוב, צור, תורה בסימן. רצוי שלא לקבל את זה. נכון, אז אני צריך לבדוק את זה. נכון. אז יש פה שאלה. נכון. ואז אני אגיד עכשיו... זה שאלה שאני צריך לגלות שאין שאלה ואין תשובה. לא, לא. לך יש שאלה, ואתה צריך לגלות שאין תשובה ואין שאלה. בסדר, אז יש שאלה. עכשיו, מה שעושים פה, מה שעושים פה, זה המקום היחיד שמביא אותך 100% הצלחה לשום מקום. איפה זה מביא? לשום מקום. זה המחשב. שמישהו אומר, אי אפשר לבנות עם זה, שמישהו אומר, אי אפשר לבנות עם זה, הוא גם צודק וגם טועה. יש לך טעות אחת. יש לי הרבה טעות. אני חושב את המשמעות. שכל המורים, שאתה הולך אליהם, הם מובילים אותך לשום מקום. הם מובילים אותך להישאר בשום מקום. אני מוביל אותך למקום האמיתי. שום שום מקום. אני מסביר לך למקום האמיתי. גינה. אני אסביר לך למה. כי מה שאני אומר, כי מה שאני מלמד, זה הדבר היחיד שאפשר לבנות עליו. למה? כי כולם מניחים. למה מניחים? כי אתה לא יכול לבנות איתם מעבר למה שיש לך. אני מביא אותך למקום שבאמת אתה יכול לבנות הכל. מה שאתה רוצה אתה יכול להיות. מה שאתה רוצה אתה יכול להיות. מה שאתה רוצה אתה יכול לעשות. הכל. אי אפשר להפריח אותך בשום מצב אצלו. בשום מצב אפשר להביך אותך או להפריח אותך. אפשר, אפשר. כי אם כן, כן, ואם לא, לא. הכל ישנו, הכל אצלו. אתה מביך את עצמך לפני שהביכו אותך, זה מתאפס, לפני זה נורמה, זה יש יותר גרוע, אתה כבר מביך את עצמך לפני שהביכו אותך. כן, אז אתה לא מובך אותך. טוב, מה שאני מנסה להסביר זה משהו פשוט. אני לא בשיטה, אם מישהו, עכשיו אני אתן תוספת, אם מישהו שואל שאלה מוגדרת, אומר, אני רוצה תשובה, איך להחליט מה לעשות, אני נותן לו תשובה איך להחליט מה לעשות. אבל אם הוא אומר, אני רוצה להיות שלם ממה שאני עושה, אני גם נותן לו תשובה איך להיות שלם מה שהוא עושה. אבל אם הוא אומר, אני רוצה ב-100% להיות שלם מה שאני עושה, ב-100% לדעת מה לעשות, אז אני לא נותן לו תשובות מוגדרות. אז אני מתחיל לתת לו שתי תשובות הפוכות, שתי תשובות הפוכות, שתי תשובות הפוכות, עד שכאילו בבת אחת הם יתנגשו אחד בשני, ואז כבר לא תהיה שאלה. עוד פעם. כן. אם מישהו נגיד בא אלה לייעוץ, לדוגמה, אנשים שבאים לייעוץ, אני יודעת, באים בשביל שאלות מוגדרות. יש לי בעיה עם זה, מה לעשות? אומר לו, תעשה בדיוק. אומר לו, טועה, תעשה ככה. ככה, יצא לו שם טועה, ככה תעשה. ומה לעשות ככה? תעשה ככה. אבל אם מישהו בא ואומר, תקשיב, אני לא מרוצה מזה, אני רוצה 100% לדעת. 100%? עכשיו אני לא אתן לך תשובות מוגדרות, אני אתן לך את שתי התשובות, ואני אשכנע אותך ששניהם הגיונות באותו מידה. מה שזה יקרה בסוף בראש שלך, שתיהם יהפכו להיות תשובה אחת, ואז נותן לך שאלה יותר מה לעשות. אני אעלים לך את ההתלבטות. תמיד אתה מבין. עכשיו, זה לא אני אעלים לך את ההתלבטות לגמרי, כי אם אני אעלים לך אותה לגמרי... קודם כל אני אעלים לך אותה לגמרי. אוקיי, שאני אעלים לך את זה. קודם כל אני אעלים לך את ההתלבטות לגמרי. נגיד אתה קם בבוקר, אתה אומר מה לעשות, ללכת ימין או שמאלה. אני אעלים אותך למצב שזה יטריד אותך בדיוק כמו שהפיל שנמצא פה מטריד אותו מה תעשה בבוקר. מטריד אותו מה תעשה בבוקר הפיל שפה. אולי זה מטריד אותו ואתה לא יודע. מה אתה אומר שלא, אולי כן. למבנתי? תקשיב, תקשיב, הפיל שפה מטריד אותו מה תעשה בבוקר. אבל הפיל שלא נמצא פה, אותו לא מטריד מה תעשה בבוקר, הוא לא נמצא פה. משתמש באיזה חומר נראה, זה לא סתם כך. למרות שגם מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, גם הפיל שלא נמצא פה, גם הוא מטריד אותו מה תעשה בבוקר. היחיד שלא מטריד אותו מה תעשה בבוקר, זה הפיל שנמצא ולא נמצא פה. אתה שומע את ההבדל, רק הפיל שנמצא פה מטריד אותו מה הוא יעשה בבוקר. הפיל שלא נמצא פה מטריד אותו מה הוא יעשה בבוקר. היחיד שלא מטריד אותו מה הוא יעשה בבוקר זה הפיל שנמצא ולא נמצא בו זמנית, הוא לא מוטרד מה הוא יעשה בבוקר. כי הוא בכלל, כי נמצא ולא נמצא, בו זמנית זה הדבר היחיד שלא נמצא. הוא הדבר היחידי שנמצא. הוא היחיד שמחויב, לכן גם אי אפשר לחשוב עליו, לא? אי אפשר לחשוב עליו להפך. עכשיו, בכל מקרה, מה אני מנסה לומר? לא, תחזור על זה. כל פעם שרציתי לחזור על זה, אמרת בשביל מה לחזור על זה? עכשיו לא נחזור על זה. זה היה חזור. פעם באה, תקשיב. אתה לא היית מרוכז, זה היה חזור. אוקיי, לא חוזר על זה.
למה? כי אם אני מתחיל... לא, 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 אני לא יכול לדבר עליו. אם הוא חוזר על דברים, אולי אנחנו מתרגל, הוא מתרגל, הוא אומר, טוב, מה משנה, תחזור על זה. אני לא חוזר על זה, אתה תקשיב מראש. תהיה מוקד, כאן ועכשיו. עכשיו אני אסביר אותם. אני לא נותן לך תשובות. מה אמרנו? אמרנו ככה, אני אשחרר אותך לגמרי מההתלבטות. למה? כדי שיהיה לך לב שלם לגמרי. שלא משנה איפה תלך, לא יהיה לך מצפון לגמרי. אבל בו זמנית, כדי שתוכל לתפקד, אני גם אגרום לכך שזה כן יעניין אותך. מה אתה עושה? ואפילו אני אעשה שזה יהיה יותר מעניין, שיהיה לך ממש התלבטויות מה לעשות. ובו זמנית זה לא יתנו אותך בכלל. מה אתה? זה גם לא יתנו אותך בכלל, וזה גם בו זמנית מאוד יתריד אותך. על כל דבר, זה כל כך יתריד אותך, עד כדי כך שזה לא יתריד אותך יותר. אז בסוף היום אני צריך לבוא עם תוצאה. הביתה, חזרה, נכון? התוצאה צריכה להיות בזמן אמת, לא בסוף היום. אוקיי, אני צריך להביא משהו איתי בהמחשה. בסדר, יש החלטה בשטח, עשינו, קיבלנו, הבאנו. סוף היום אני צריך לבוא הביתה, לזוג של המחשה מסוימת, נמצאת פה. נכון. אתה אומר לי, לא תמצא, אני לא תמצא. לא, אתה תמצא. איך אם אני מתלבט שם, אם להחליט או לא להחליט בשטח, שזה גם טוב וגם לא טוב, אז איך אני יכול להביא את השטר שם? אני רוצה להביא. לך. קודם כל, אתה במקרה ראית כבר את התוצאה. מה ראית? ראית דימוי של התוצאה. נכון. אתה לך התלבטות, ואתה שם עשית רגע פה, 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 ואת התלבטות פירקת. כן, אני אומר לך, טוב, מה ככה, ככה, ככה. אבל, אתה בעצם ראית היבט מסוים. אתה לא היית פה זמנית גם בלא משנה לי, וגם במאוד משנה לי. אז זה אני אומר, זה שם אני מקבל, אם אני צריך להחליט. אבל זה דורש עוד מאמץ. אבל זה נכון, אבל זה דורש עוד מאמץ. אתה מסכים איתי שצריך? אבל אתה יכולת לעשות את זה לפני זה. מה? יכולת לעשות את זה לפני זה. אני רוצה להוסיף לכם. אחרי שהלכת לשטח, להביא משהו. אני מבין את זה. היית, אני אראה מה יכול להיות רע במה שאני רוצה להשיג. אוקיי, מה עושה? אז אני לא צריך להחליט. לא, אבל בסוף צריך להחליט. אתה תביא לי תוצאה, אחי. בסוף צריך להחליט, ללכת או לא ללכת. כן, מה לעשות? זה לא מגיע לרגליים, לא הולך. אז הוא ילך להלך לשם, אבל אם הוא לא יצליח להביא את התוצאה, אז כבר מראש הוא עשה מה יקרה אם אני לא אביא את התוצאה. אבל אם מראש היה יודע שזה באמת שווה, הוא לא היה הולך. נכון. אני רוצה להסביר לך משהו, המחלה שאתה חולה בה היא מחלה כלל אנושית. זאת נקראת מחלת השיגעון. אבל זה מה שאתה מציע, אני חוזר עכשיו אחרי לך. אתה אומר שאתה מביא אותי למקום שבו לא אכפת לי משום דבר, וגם אין אכפת לי משום דבר, וגם אני יכול לעשות משהו שזה מאוד מאוד מעניין אותי, אבל יחד עם זה, בעצם בונה אחר גם לא אכפת לי משום דבר. נכון. נכון? אז מה אמרתי? בן אדם בא, אני אתמול הייתה לי פגישה, אני לפני הפגישה אמרתי, מה יכול... זה לא דומה, אני אסביר לך למה זה לא דומה. אני אסביר לך את התשובה. למה זה לא דומה? כי אצלך זה לא ב-100%. זה גם אכפת לי וגם לא אכפת לי, וגם אכפת לי חלקית. לא, אני מדבר 100% בכלל לא אכפת לך. בשום פנים ואופן, אפילו אתה לא יכול לדמיין שאכפת לך. ובו זמנית, רק אכפת לך, ואתה אפילו לא יכול לדמיין שלא, לא, לא אכפת לך. אתה אומר לי משהו שאני לא יכול לתפוס עכשיו. נכון. נכון. אתה מראש אומר, טוב, זה גם משנה, גם לא משנה, בוא נלך על המשנה, ואם לא, אז נלך על המשנה. לא. אני אומר, 100% זה לא משנה. בכלל. בכלל זה לא משנה. בכלל, אפילו לא טיפה משנה, אפילו זה רק... כלום, רק אחד, רק, רק, ובו זמנית זה רק משנה. עכשיו תפעל. אז מה אני צריך? אני אתמול הייתה לי פגישה, למה זה רק משנה? אתה הבנת את ההבדל? לא, אבל אתה לא במה... אני לא מכיר משהו שאין בו הבדל. לא, אבל אתה לא חווית שזה ב-100% שווה. אתה לא חווית שזה 100% שווה. שמעת מה אני אומר? אתה לא חווית שזה 100% שווה. כי אם זה 100% שווה... אני רוצה להבין פה משהו. כן. הוא אומר שאם הוא יעשה את מה שאתה אומר, ואתה הצדקת אותו, הוא לא יעשה לשטח בכל. לא, אם הוא יעשה מה שאומר עד הסוף, הוא כן יעשה לשטח. עובדה שאני יעשה לשטח. היה יעשה לשטח מי שיהיה אכפת לו תוצאה. לא, היה אכפת לו. לפעול, לעשות פעולות. היה אכפת לו תוצאה וגם לא אכפת לו. בכלל. לא, לא גם וגם. גם רק לא אכפת לו וגם רק אכפת לו. אז תגיד לי, אם אני מונח... לא יגיד לי, גם רק ריק ורק מלא, לא 50% אני יכול להיות משמח בתור משחק? אני חושב שהדיכאון זה המשחק, אולי שמח זה המשחק. אז אני הגעתי להחליט, אה? למה אתה אומר דיכאון בתור משחק? אני לא יודע, אני שואל לך שאלה. כן, תשובה כן.
אני רוצה להסביר לכם מה זה תלוי. תמשיך, אני קודם התחלתי להשמיץ אותו. אני סוגר את השאלה. אני קודם התחלתי להשמיץ אותו. אבל התחלתי להשמיץ אותו, שאתה פופולרי. להשמיץ אותו, שאתה פופולרי. אתה תחכה, הוא ייתן לך את ההחלטה. לא, אבל זה לא עובר, אני הייתי לבנה. טוב, לא. אני יוצא מנקודת מה שאתה הבנתי, ממה שאתה מעריך שלך, כדי שאני ייצור פעולה של המחשה, אני צריך לראות את זה, אני צריך להחליט. אתה רואה את זה? שנייה. אני ממחיש לך, אתה רואה פה? ראיתי. תחשוב, אתה יכול לדמיין רק ריק? כן. אתה יכול לדמיין רק מלא? כן. יכול לדמיין חצי-חצי? כן. יפה, עכשיו תעצור. רק ריק, פירושו לא אכפת למה יקרה. יפה. רק מלא, פירושו מאוד אכפת למה יקרה. יפה. רק חצי-חצי, פירושו גם אכפת לי, גם לא אכפת לי. אז אני מחליף מחצי. אתה היום, לא, זהו שלא. למה? זה אסביר לך. אז איך אני... אני אסביר לך, מה שקורה. איך אתה יכול להסביר את זה? הנה, יש פה כוס, אני מוכיש. לא, אבל איך אתה רוצה... כן, אני אסביר. רק מלא, זה משהו שהוא בלתי נתפס. אני רוצה שתבין ברבי נחמן מסופר, היה הר של זהב ובצר של מרגליות. למה אמר לו את זה? בוא לא תקשיב, אתה רואה את הבלתי נתפס? שם אתה צריך להגיע. אבל אין הר של זהב ובצר של מרגליות. שם. אתה אומר את כל דבר שאני אנסה להסביר לך בצורה פרקטית שניסיתי לעשות את השיטה שלך, אתה יכול לצחוק מזה, להתעלף מצחוק. אם אתה מבין אז היישום מעצמו קורה, אין פה מה ליישם, זה הבנה. אבל מה שעשיתי, זה לא יכול... תן לי להמשיך את הרעיון. אתה חולה במחלה, קריאה אנושית, רבי נחמן אמר ככה, יש רוח שטות שהוא חכם יותר מכל העולם, ואף על פי כן הוא רוח שטות. זאת אומרת, רבי נחמן אמר, תקשיב, יש פה איזה שיגעון שמסתובב, שמשגע את כולם. מה זה רוח שטות? שיגעון שהוא משגע את כולם. זאת אומרת, אין אפילו אחד שהוא לא משגע אותו. כי אתה אומר, תראה, אם הוא משגע, אולי זה שלושה שהוא לא משגע, אבל אנחנו אומרים, לא, הוא משגע את כולם. אז אם אתה אומר, אם הוא משגע את כולם, אז כנראה שהוא הכי חכם. אבל אנחנו אומרים, לא, הוא משגע את כולם, אבל הוא משוגע. הוא משגע את כולם, ואף על פי כן הוא משוגע. עוד פעם, הוא משגע את כולם, ואין אפילו אחד בעולם שקולט שהוא משגע אותו, ואף על פי כן הוא רק שיגעון. עכשיו, מה זה הרוח שטות הזאת? זה ההפרדה הבסיסית בין מה שיש למה שאין. אוקיי? עכשיו תקשיבו. כדי שאתה תוכל להיות בחוויה שבלב שלם לא אכפת לך ימין או שמאל, ובו זמנית אכפת לך ימין או שמאל, בשביל זה צריך לשדרג לך את המערכת הפעלה. צריך לגרום לכך שאתה תוכל גם דבר וגם יפוחה בו זמנית. קודם כל תבין במה זה כרוך. תגיד. אני מאוד איתי. צריך. זאת הבעיה, נכון, אתה צריך להיות יותר איתי קצת. אתה מאוד איתי, אתה לא רק איתי. אם היית רק איתי, לא היית מתקדם בשום מקום, היית להתמד בסוף. נכון, אתה רואה, אתה אמרת כשאתה לא רואה בסוף. נכון, עכשיו בוא נתקדם. אני מסביר עוד פעם. כדי להצליח להגיע למה שאני אומר, אתה צריך מערכת הפעלה אחרת. צריך פה בקופסה שתהיה אופציה לחשוב על דבר מפורש. שאתה גם יכול 100% להגיד לא אכפת לי, גם 100% אכפת לי, ומתוך זה לפעול. עכשיו, זאת אומרת, איך אפשר, אני אתן לך תשובה. יש בחדר שם, ואני עושה זה בשביל המחשה. תקשיב, טוב. לא, קודם כל תבין את המהלך. המהלך אומר שכדי להיות בשלמות, אתה צריך 100% את זה, 100% את זה, בוא זמנית את שניהם 100%. לא 50-50. הדבקה, 100-100. כן, אבל הדבקה לאותו אחד. לאותו אחד, כן. ושהוא גם יישאר שונה. נכון. לא, כי אם אתה תיקח שני, אם אתה תיקח שתי תמונות, תשרוף אותה, תחבר לאחד. לא, אני רוצה שגם יישאר המקורי ושגם יהיה אחד. זה לא רק הדבקה, זה הדבקה שזה גם אישה מפרד. לא, אני אסביר לך, תיקח את התמונה של הריק. לא. תיקח את התמונה של המלא, תכניס אותו לאותו תמונה ותפרד שישארו שתי תמונות שונות. זה משהו שאפשר להבין אותו, אי אפשר להסביר אותו? לא, הנה, אני מבין אותו ואני מסביר אותו אפילו. הנה, אני גם מבין אותו. לא מבחינתי. לא, אתה גם יכול להבין אותו וגם יכול להסביר אותו. אוקיי, אני מקשיב. יפה. עכשיו השאלה היא, זה איך המוח שלך יכול לתפוס דבר מפוחו בו זמנית. זאת שאלת המפתח. ואני מחדד את זה עוד פעם, כי מה שיש לך היום זה חוויות של גם וגם, זה לא דבר מפוחו בו זמנית. אני רואה גם את המלא, גם את הריק, גם זה משנה, גם זה לא משנה. זה לא בו זמנית, אתה רואה משנה, לא משנה, על אותו רגע. עכשיו, איך המוח שלך יכול לתפוס דבר מפוחו בו זמנית?
אז אני אסביר לך. מה שאמרתי, אני צריך לתת לך שוקר. עכשיו אסביר לך מה הכוונה. יש פה בחדר ליד משהו, שאם אני פותח את הדלת, עכשיו לפני הדלת יש מפלצות, פילים, זאבים, מה שאתה רוצה. יש לא רק זה, יש גם דברים טובים ומלאכים ושני. אם אני פותח את הדלת, אם אתה תראה את זה פעם אחת, זה כאילו יצרוף לך, זה כאילו יצרוף לך את הפיוז, וייתן לך מערכת הפעלה חדשה. אתה מבין? עכשיו עוד פעם, תרכז טוב טוב. יש משהו, משהו מסוים ספציפי, שאם אתה תראה אותו פעם אחת, פעם אחת תראה אותו, מאותו רגע בעלך אתה חושב שאתה מחשבות בו זמנית תמיד. כן. זה משהו שאתה צריך לראות אותו. מה זה משהו? אין סוף מחשבות בו זמנית, בסדר? כי אם יש שתיים גם נכנס לכל. אוקיי. עכשיו רגע, אני מחזיר את התהליך. אוקיי. עכשיו עד שלא תראה את המשהו, אתה כל הזמן תלך עם עצמך. אני פעם רוצה, פעם לא רוצה, פעם לא רוצה, אתה אף פעם אין לך שניים, אתה לא יכול לנוח. אתה רוצה, עכשיו, כדי להגיע לסוף, אתה צריך לראות משהו, אני מנסה להסביר שיש פה משהו, שאם אתה רואה אותו, אז באותו רגע זה כאילו כמו, קיבלת כאילו עכשיו שוקר ששרף לך את הכל, ופופ, נהיה אחד חדש, זה כמו נגיד רבי נחמן, אני אומר להגיד כמו, נגיד גרעין הוא מרקב, ופתאום צומח עץ, אם הוא לא ירקב לא יצמח עץ, זה כאילו צריך להשמיד אותך, ולעשות אחד חדש, ממך אי אפשר, צריך להשמיד לעשות אחד חדש, במקרה זה יראה אחר כך כנראה אותו דבר, אבל צריך להשמיד קודם. צריך להעלים אותך, להחזיר אותך לפור אחד חדש נקי. עכשיו, מה זה המשהו הזה? מה זה המשהו הזה ואיך רואים אותו? איך רואים אותו? אז אני אסביר. קודם כל, איך רואים אותו? רואים אותו בשכל. לא רואים אותו בעין, זה לא איפה אני רואה, איפה, איפה. לא, זה לא בזה. זה ראייה פנימית. בשכל שלך, שאתה חושב וחושב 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 וחושב, אם תחשוב עד הסוף, אתה בסוף תראה משהו. וכשתראה את המשהו הזה, זה במכה אחת ישנה לך את כל התפיסה שלך על המציאות. עכשיו עוד פעם, מדובר על ראייה שכלית, אתה רואה משהו בשכל, אתה לא רואה אותו בעין, אתה לא שומע אותו, אתה נוגע בו, רואה אותו הכל, אבל בתפיסה. עכשיו, איך אתה עושה את הדבר הזה? איפה הוא נמצא? הוא נמצא בקצה. צריך ללכת את כל הדרך, ללכת כל הדרך, בסוף שלו שתגיע, אתה תראה משהו מסוים, המשהו הזה בשנייה שראית אותו, באותו שנייה, המוח שלך, אתה יכול עכשיו, אתה חושב שתי מחשבות בו זמנית. ואז אתה תמיד נמצא על דבר מפוחו. כי אתה אומר משהו, אתה באמת מתכוון למשהו, נכון? כן. זאת אומרת, זה לא... סתובת, לא אין משהו. לא, לא. משהו, לא, משהו... משהו, הכוונה, הבנה. אתה תבין שזה גם רק יש וגם רק אין. זה נקרא לראות את המשהו. אתה תראה מה קורה פה מאחורי העולם. אבל יש לך משמעות למילה משהו. כן, זה משהו ממשי. אבל כשאתה תראה אותו, זה לא מספיק. משהו ממשי, אבל זה רק משהו. לכן עכשיו צמצם. נכון? לכן עכשיו כבר תיקנתי. כאילו אתה מתעסק עם משהו. לכן עכשיו כבר תיקנתי. לכן תיקנתי. לכן תיקנתי. לכן תיקנתי. אז אני אסביר לך משל, אני אתן לך את התשובה. אתה אומר, אם בסוף זה משהו, אז זה רק משהו. נכון. אולי זה רק במחשבה שלי המשהו, אולי משהו הזה הוא לא מחויב. לא, זה לא מה שאמרתי. אמרתי, אם זה רק משהו, אז המשהו הזה חייב להיות משהו שהוא חלק ממשהו... נכון, זה אותו שאלה, רק במילים אחרות. אני אסביר לך את התשובה. זה לא רק... אני הבנתי כבר את השאלה, אני אתן לך את התשובה. אני אתן לך את התשובה כבר. אם אתה בסוף רואה משהו, זה לא עזר, כי אתה יכול לא לראות את המשהו. זה לא מחויב. כשאני אומר, אתה רואה משהו, כוונה היא, אתה רואה את המשהו, ואחרי שאתה רואה את המשהו, קורה לך משהו, קורה איתך משהו. שנהיה משהו. ואז אתה הופך להיות משהו, ואז אתה חוזר אלינו, עכשיו אתה מסודר. כשאתה רואה את המשהו, אתה עדיין בתוך מוגדר. אתה מוגדר עם כל החסרון הזה, כל הכיסא. אני לא תקפו אותך עכשיו. תקשיב לזה. אם בסוף אתה מגיע עליה, אני ראיתי משהו, טוב, אולי זה לא נכון, כי זה עדיין ראייה שכלית. גם הראייה השכלית, אתה יכול להגיד, אולי היא לא נכונה. נכון. כל ראייה, ראית משהו, ואולי זה לא נכון, ואולי דמיינתי, ואולי טעיתי, ואולי יש עוד משהו, ואולי זה, אני מסביר. יש בסוף משהו, שכשאתה תראה אותו, מה שיקרה, כי יש שם עוד תהליך, אתה תראה אותו,
רק המשהו הזה יגרום לך להיעלם לגמרי, שלא תראה שום משהו, ואחרי שלא תראה כבר שום משהו, ואז פתאום תתחיל לראות משהו, אז תראה את המשהו אחרת. אתה יכול להגיד מה זה להיעלם? אמרתי, שאתה לא יודע שום דבר. משהו. שאתה לא יודע שום דבר. לא שאתה יודע כלום. שאתה לא יודע שום דבר. אתה לא יודע כלום. אני מוחק ממך בטיפקס את כל מה שאתה יודע עד הראשון. מחקתי וזהו. זאת אומרת שבאותו רגע גם אין אני, אין כלום, אין קיום, סוג של חוסר הכרה. נכון. נכון? אבל המאה אחוז, על הטוטל. נכון. שאתה לא יכול להגיד אותו אחר כך, בכלל לא להגיד עוד מה חווית בתוכו. טוב, נראה לי, זה לא מצחיק, שמצד מסוים, זה כנראה אני אדבר על עצמי, אבל מצד מסוים אתה בורח בזה כל הזמן, כי אתה פחד מהמוות כל כך. מצד שני זה משהו מרחל, לשם אתה אמור להגיע, בהיבט מסוים. תחבק את כל הרצף, מצד אחד אתה אומר מה שמקדם אותך זה הפחד, מצד שני אתה אומר שהדבר שאתה הכי גורך זה הפחד. הוא מקדם אותך כי אתה מפחד ממנו, אז אתה נכנס בו אז הוא מקדם אותך. אתה כל הזמן אומר אני מפחד למות, אני מפחד למות, ואתה אומר רגע, אבל... כל הזמן? אבל כשאתה כבר מסביר מה מציג לך זה איכשהו משהו מוות. זה מדויק. לא, זה כל הזמן שאתה מדבר. הנה עכשיו דיברתי ולא אמרתי. אמרת במילים אחרות. כל זמן שאתה אומר את זה, אתה אומר את זה. עכשיו אני מסביר עוד פעם, המהלך שלי הוא כזה. יש לנו שני משחקים, יש לנו את המשחק של היחסי ואת המשחק של המוחלט. פה נבדוק מי רוצה להיות אלוהים ומי רוצה להמשיך להגיד שהוא רוצה להיות אלוהים. יש אחד אומר, אני רוצה להיות אלוהים, רוצה להיות אלוהים, אוקיי, שמה. יש אחד אומר, רוצה להיות אלוהים, עכשיו תהיה אלוהים, לא מנתי, רוצה להיות אלוהים, עכשיו נסביר את ההבדל. אני עוד לא גמרת את השאלה, מה אני עושה שם ברחוב, איך אני לוקח את ה100 שקל שלי. נו. איך אני מחליט? אתה הלכת עד הסוף. איך אתה מחליט? אתה בודק מה אתה רוצה יותר, לפי זה אתה מחליט. אז אני מנסה... תעשה תשובה. איך להחליט? אז אני מנסה... פשוט תבדוק יתרונות חסרונות, תבדוק מה אתה רוצה יותר, וכי אתה... יתרונות חסרונות? כן, בכל צעד. ותראו מה אתה רוצה יותר. אבל האינטרסנטיות שמשרת אותי את הארגן, זאת החלטתי. כן, רק לפי זה, לא לפי שום דבר אתה עושה את כל הזמן, מה אתה אומר? לא, הוא לא מספיק אינטרסנט, כי הוא אומר את זה, אולי אינטרס שלי לא מספיק טוב. נכון, לא נעים לו מצפונית. איך זה לא צורם את זה, אתה עושה מה שאתה רוצה. לא משנה, אמרתי לו את מה שהוא עושה עכשיו, הסברתי לו מה הוא עושה, הוא אומר, או, ככה עושים, בסדר. אם זה לא נעים לו מצפונית, אז זה גם... חברים, עברנו נושא. אני מסביר לך, יש פה, יש פה משחק, אני מנסה להסביר לך את הפואנטה של מה שעושים פה. יש פה שני משחקים, יש פה את המשחק היחסי ואת המשחק המוחלט. במשחק היחסי אני אלמד אותך מה שאתה רוצה, איך להגיד לו ככה, איך לשכנע לו ככה, איך לגרום לו ככה, איך ככה, איך להשיג ככה, מה שאתה רוצה נעשה. בעולם המוחלט, שם זה חוקי משחק שונים. הם דומים אבל שונים, מה שונה פה זה הכל צריך להיות 100%. עכשיו אתה רוצה תשובות מוחלטות, מה תכלית החיים? זו תשובה מוחלטת, תשובה, גם יש תכלית, גם אין תכלית, גם כל דבר הוא תכלית, גם שום דבר הוא לא תכלית, כל דבר הוא תכלית של כל דבר, כל דבר הוא תכלית, כל התשובות. עכשיו אתה, מה אני בעצם, אני כאילו בבת אחת מנסה להכניס את כל ההיבטים, זה כמו אני לוקח את תמונה של הרי, יש, תמונה של הרי מכניס לך את שתיהן פנימה, שהיש רי להיכנס לתוכך בבת אחת. שאתה במו עיניך תראה שיש, תראה שאין בו זמנית. עכשיו לאיפה זה מוביל? תחשוב שכאילו זה שני, כאילו אני מנסה להכניס את הדמת הראש, אתה מנסה מצד אחד להכניס משהו, מצד שני אתה מכניס משהו, אבל בו זמנית אתה מכניס את שניהם. כן. תקשיב, אני אדמה, אני אסביר לך עוד פעם. יש פה כוס, ריק. עכשיו, תחשוב שיש פה שמן ומים. עכשיו, אם אני מנסה לתוך אותו כוס להכניס שמן ומים, אבל בכוח שווה, בכוח שווה לא ייכנס כלום, בסדר? כי פשוט, השמן ומים ייכנסו, יחסמו אחד את השני. לא אפוא, זה לא עובר לפה, זה לא עובר לפה, אוקיי? אבל אם אני אעשה כוח שווה, אבל בעוצמה אינסופית. זאת אומרת, כל כוח יש לו כוח אינסופי, כאילו הוא לא מוגבל, אבל שני כוחות מנוגדים שווים בעוצמה אינסופית. הם גם מנוגדים, והם גם מופעלים בעוצמה אינסופית. מה קורה, מה יקרה אם אני אקח שני כוחות מנוגדים בעוצמה אינסופית ולדחף אחד לשני, מה יקרה? הם יהפכו להיות אחד. הם יהפכו לכל גוש אחד. עוד פעם, עוד פעם, אם אני אקח שני כוחות מנוגדים, אחד מול השני, ויצמיד אותם, מה יקרה? לא שזה שמעתי דרמטי ב... אתה איש האפקטים. כשיש אפקטים של שקט, אני אומר לך, אתה עושה מדיטציה, עושה אפקט של שקט. תקשיב, אם אני לוקח שני כוחות שווים,
ואני דוחף אותם, אם זה אותו כוח, אגרוף מול אגרוף, אותו כוח, לא אני אגיד כלום, מה הסיפור? אם זה בדיוק אותו כוח מופעל, אם זה יותר חזק, ידחוף לפה, יותר חזק ידחוף לפה, אבל אם זה בדיוק אותו כוח, יישאר באמצע, לא יזוז. אוקיי. איפה שהם יפגשו, נגיד ששני אגרופים יפגשו פה, הם יישארו פה, כי כוח שווה. אוקיי. אבל אם לאחד יש כוח אינסופי, למה זה כוח אינסופי ששום כוח לא יכול לעצור אותו? אז הוא יעלים את זה. נכון. ואם לזה יש כוח אינסופי, יעלים את זה. ואם לשניהם יש כוח אינסופי, הם ייכנסו אחד לתוך השני, כמו פנצר גדול, הם ייכנסו אחד לתוך השני והפכו להיות אחד. אבל כן, הם גם הפכו להיות אחד. מה שאני מסביר זה שאני לוקח את שני השכלים. אני לוקח את שני השכלים, התערבבו, לא, הם התערבו ולא תוכל להבדיל ביניהם יותר. הוא ימלא את כל המקום והוא ימלא את כל המקום. הוא יהיה אינסופי והוא יהיה אינסופי. יהיה אינסוף ישויות אינסופיות. עכשיו מה שאני אומר זה, אני לוקח לך את כל הטיעונים, אינסוף טיעונים, מכניס אותם לתוך מקום אחד. ואז בעצם אתה עובר המוח שלך, אם אתה עושה את זה פעם אחת, עד הסוף המוח שלך עובר טרנספורמציה. וכל מה ששמעת באגדות ובסיפורים על אלוהים ועל משה רבנו ועל גורו ועל בודה, מה שאתה רוצה, אתה מקבל את היותר טוב מזה. המוח שלך הופך להיות משהו אחר, מוח על-אנושי, כמו באגדות, כמו במה שאתה רוצה. כמו שיש אומרים, נגיד, מחשב על-אנושי, אתה הופך להיות מוח על-אנושי. אין יותר מזה. כל כך חזק, שאי אפשר להמציא יותר חזק. מה יכול לעשות המוח הזה? קנית מוח כזה. מה המוח הזה יכול לעשות? הכל. הכל. מה? עכשיו, שנייה רגע, איזה דבר שהוא אילן הסבירה? נו. איזה דבר המוח הזה יכול לעשות שמוח הזה לא יכול לעשות? לדוגמה, לחשוב על דבר ויפוכו בו זמנית. מה אתה לא מבין? מה יש לך כל כך להבין את זה? אז אם המוח הזה יכול לחשוב על דבר ויפוכו בו זמנית. אחד מהם. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, נכון? נכון. הוא יכול גם לגרום לי להבין אותו? כן. בבקשה, אני רוצה להבין אותו. אני מסביר, אתה מבין אותו. אתה לא מבין אותו. אתה חושב שאתה מבין אותו, כי לך. כי לך יש מוח כמובן. מבחינתי אתה מבין אותי. אתה יודע למה אני לא מתאמץ כל כך שתבין אותי? אני חושב שאתה לא מבין אותי. עכשיו הבנת למה אני לא מתאמץ. מבחינתי אתה כבר הבנת אותי, אני רק עושה כאילו לא הבנת אותי. משחק. אני אומר לך, תקשיב, בוא נעשה כאילו לא הבנת אותי, אם אתחיל לדבר. סתם אמרה, מגניב. בוא נדבר. עכשיו, זה נשמע לך מפרגן. זה נשמע לי גני מה שאתה אומר, רק שהכנסת שלי אני לא רואה את זה ככה. ברור, כי אם תראה את זה ככה, לא תוכל לשתף פעולה במשחק. תראה, אני נפגשתי איתך לפני שהגענו לפה. סיכמנו, אמרנו, תראה, בוא נעשה, בוא נשכיח, זה כמו נשכיח, ונשכיח ממך, תקשיב, אתה מוכן, ואנחנו נשכיח ממך את זה כדי שתוכל לסתום במשחק. אז אני מראה לך, ועכשיו אני משכיח, עכשיו לך תחפש מחדש. עכשיו אני רוצה שתבטל את השכיחה. אתה שאלת את אורי. אתה רוצה שאני אבטל עכשיו? הנה, ביטל. אתה כבר ער. הנה, ביטלנו. עכשיו אני מבין מה זה... כן. יש בעת בו זמנית? כן. טוב. הוא לפי מה שהבנתי, הוא אומר שזה טבוע בנו, רק אנחנו בתוך חלימה שלא זוכרים. הוא רק מנסה להעיר אותנו לתוך העניין. זה לא שום מביא לנו את זה. זה כבר קיים, ישנו. רק אנחנו צריכים להיזכר בזה. אני בכלל חושב שהוא משקר, אני חושב שכל מה שהוא אומר זה לא אמת. זה גם נכון. גם אני חושב את זה דרך. אני גם אומר לך שהוא משקר, אבל אתה משקר. אני יכול לשבת ולהגיד את זה גם. אבל אתה משקר. אתה באמת יכול לשבת ולהגיד את מה שאני אומר? כן. ברמה השכלית, אתה יכול להגיד מצלמה. אתה באמת יכול להגיד? אני רוצה לשמוע. כן, תגיד. יש שכל שיכול להבין את הכל ב... אני בדישם שאלות. אה? אני לא יודע, הכל ברמה של יש ואין בו זמני. כן. ו... אני יכול להוכיח את זה, אני יכול להוכיח. מה להוכיח? להוכיח שמה? שיש ואין זה אותו דבר. אתה יכול להוכיח שזה אותו דבר? כן. אוקיי, תוכיח. אוקיי, כל דבר. רגע, רגע, הם רק אותו דבר או גם אותו דבר? רק אותו דבר. רק אותו דבר. רק אותו דבר. אז אם הם אותו דבר... רק וגם אותו דבר. אני רוצה שתוכיח לי שהם רק אותו דבר. אתה רואה את הדבר הזה שיש פה?
לא. הדבר הזה הוא אותו דבר כמו כל הדבר הזה שיש פה? לא. לא? אז הם שונים, נכון? נכון. והדבר הזה שיש פה הוא מאותו חומר של אותו דבר שנמצא פה? לא. אה? לא. הוא נפרד? כן. הוא נפרד מכל מה שיש לו? כן. איך אתה... אחד ליד השני. אה? אחד ליד השני. והדבר הזה שפה? נפרד, אחד שונה, מה שונים? הדבר הזה שפה? שונים, נפרדים. אז כל הדברים האלה שיש פה, אז המשהו הגדול הזה... לא, אין גדול, אין גדול, אין גדול, אין גדול. הכולל הזה... אין כולל. אה? אין כולל. יש פה משהו? לא, כן, יש. יש פה משהו? קטן. ופה יש משהו? לא. יש פה משהו, ופה יש משהו קטן, נכון? לא, אין משהו גדול, יש משהו קטן. אני חושב שאתה משהו קטן? כן. יש פה משהו יותר גדול? לא. אה? לא. יש פה משהו גדול? לא. אה? לא. יש פה משהו קטן? כן. יש פה משהו יותר קטן? כן. אה? לא. אני אמרתי לך, אתה חושב שאני לא יודעת מה זה משה. לא. אתה יודע מה? כן. אחד ועוד אחד. כן, יש גם אחד יותר קטן. אבל הוא לא במקום של הקטן. אתה מבין את זה במקום אחר? כן. אתה מבין את זה במקום אחר? כן. בקטע, תמיד מקום אחר, אף פעם לא, אף פעם לא, אף אחד לא בדוח השני, אף אחד לא בדוח השני, רק במקביל. אתה רואה את זה כאן? כן. אתה רואה את זה כאן? כן. עכשיו לקחת את הדבר הזה, זה לא יודע, מה? זה אחד אחר, לא, זה אחד אחר אבל. לא, יש פה אחד. כן. עכשיו בזזת אותו לכאן. אוקיי, איך עבדת אותו? בזזתי אותו, עכשיו איפה כלום? לא, יש פה. צבתי כאן. רגע, משהו פיזי נגיד? נגיד לא, משהו, משהו. משהו כלשהו? משהו. אז איך עוד... ומה היה פה קודם? כלום. משהו אחר? כלום. פה היה כלום ופה היה משהו. אז אתה... אז הכלום שפה הפך לטוב. אז מה שאתה אומר בעצם שבשני המקומות האלה היה משהו, נכון? תמיד יש משהו. נכון, סתם יש משהו. נו. אז הדבר הזה שהוא משהו... דרך אגב, אתה זוכר מה אתה צריך להוכיח לי בכלל? אתה יודע מה אתה צריך להוכיח לי? שהיש ואין זה אותו דבר. לא נכון. יש לנו וידאו. אני אמרתי לך, תוכיח לי שהם רק שונים. שהם לא אותו דבר, אמרתי לך, תוכיח לי. אני אמרתי לך, תוכיח לי שהם לא אותו דבר. אוקיי, אז אני אשתמש במה שעשית הרגע. מה שאתה רוצה, תעשה רק תוכיח לי שהם לא אותו דבר. אוקיי, הדבר הזה שפה... מה שהוא לא יודע, שאחר כך אני אבקש ממנו להוכיח את ההיפוך. נו? אוקיי, זה נקרא גם את ההיפוך. בסדר, אנחנו נבדוק. אה? אנחנו נבדוק. הדבר הזה... כן. והדבר הזה זה אותו דבר? לא. זה הוכחה. זה הוכחה שהם לא אותו דבר. אוקיי, עכשיו תוכיח לי שהם אותו דבר. הדבר הזה... תוכיח לי שהם רק אותו דבר. תוכיח לי שהם רק אותו דבר. שהדבר הזה והדבר הזה הם רק אותו דבר. כן, רק אותו דבר. החומר שהם מסויים? לא, החומר שלהם אותו דבר, אבל לא הם. אז רגע, אבל החומר שלהם אותו דבר? החומר אותו דבר, אבל לא הם. אז כבר משהו קטן נחלב, צריך לא. הם גם, לא, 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 לא. אבל מה שביקשו ממך להוכיח לא הוכחת בכלל. החומר, החומר שלהם אותו דבר? החומר שלהם לא הם. יש פה חתיכה מהות וכן חתיכה מהות, שניהם זה מהות, נכון? לא, המהות שלהם היא אותו דבר, אבל לא הם. המהות שלהם? הכיסא והשולחן זה אותו דבר, עשויים אותו חומר, הם לא אותו דבר. שניהם מורכבים מאטומים? כן, אבל זה לא אותו אטומי, זה אטומים אחרים. איזה אטומים? זה אטומים בצד ימין, זה אטומים בצד שמאל, זה אטומים אחרים, זה אותו אטום, סליחה, אטומים שמרכיבים את השולחן, אותו אטומים בדיוק מרכיבים את הכיסא? לא, אטומים דומים להם, לא נכון, לא נכון. אטומים אחרים, אטומים אחרים, זה לא נכון, לא נכון. בתור האטומים, מה הגדל באטום הזה? מה שאתה רוצה, אתה רק צריך להוכיח לי שזה רק אותו דבר. אתה יכול להוכיח לי שזה רק אותו דבר? כי לא תמשיך לפרק את זה, אתה תגיע למהות, וזה אותו דבר. במהות זה אותו דבר. אתה יכול להוכיח לי שזה רק אותו דבר? שזה הכיסא וזה רק אותו דבר, לא שהם גם רק אותו דבר, שהם רק אותו דבר. מה שאתה לא תעשה, אתה לא יכול להפריד אותו. אתה לא יכול להפריד אותו. הנה אני מפריד אותם, הנה זה פה, זה פה. אתה רואה את זה, אתה לא יכול להפריד. הנה הפרדתי, הנה. אתה רואה פה כוס? אתה רואה פה? תקשיב, זה אותו דבר? היה לזאת, והיה לזאת אותו דבר? איזה יד? כמה ידיים יש פה? אחד. זה וזה זה אותו דבר? כן. אתה מבין את השאלה אם זה וזה זה אותו דבר? ושלושת אלה אותו דבר? כן. אתה לא מבין את השאלה? לא. זה וזה זה אותו דבר? כן. הם רק אותו דבר כמו שזה אותו דבר, אם זה? לא. יפה. אז אתה יכול להוכיח לי, אני רוצה שתוכיח לי שזה וזה, זה אותו דבר, בדיוק כמו שזה וזה אותו דבר. אוקיי, אז אני מחוברים לגוף שלך. מחוברים לגוף שלך. המפעיל של זה והמפעיל של זה אותו דבר. כן. אותו דבר. זה אומר שהם מחוברים.
סליחה, זה אותו דבר. היד הזאת היא אחת עם עצמם. הצלחתי להוכיח שם. יש הבדל ביניהם. עכשיו גם יש התחלה. שמחוברים? כן. אז אני כבר בכיוון עולם. לא, נסביר לך למה לא. כי עצם לא שוכחת שהם מחוברים, גם הוכחת שהם לא אותו דבר. עצם לא שוכחת, הם מחוברים. המילה מחוברים פירושו שניים. הם זה כבר שניים. אמרת הם מחוברים, אז זה לא אותו דבר. תקשיב, היד הזאת היא אחת עם עצמה. אתה יכול, צריך להגיד שיש פה יד אחת? אתה יכול להביא אותי לחוויה שזה וזה זה יד אחת כמו זה? אתה לא מנסה להוכיח. לא, לא, שאני יכול להביא לחוויה ששני עושים אותו דבר. עשויים אותו דבר, זה לא צריך בית ספר גדול, זה גם ילד בכיתה ג' יודעים אותו בסוף הטובים, וכל אחד זה כל הרוחניים יודעים שזה אותו דבר. זה כל הרוחניים יודעים שזה אותו דבר, אתה יכול להוכיח שזה רק אחד? לא גם אחד, רק אחד. לא יכול להוכיח. הבנת? לכן פוטרת ברגע זה מתפקיד הרבי. אני חוזר להיות הרבי. אתה חוזר להיות הרבי. עכשיו אם היה לו שכל... רגע, אני חייב לפחות רגע אחד להתגבר על זה, כי אני... עכשיו אם היה לו שכל יותר, מה שהוא היה עושה, הוא פשוט רואה איפה הוא נתקע, מחזיר אליי. אמר לי, תוכיח אתה. אתה לא, תמיד, נו. אם אני צריך להסתגיל, אז תוכיח אתה. מסופר בתנך שאלוהים אמר לבני ישראל... נשמע ונעשה. שימי לו שקולה. אלוהים אמר לבני ישראל, מי ייתן... הוא יודע, הוא יודע. אלוהים אמר, מי ייתן, והיה לבבם זה לראה אותי כל הימים. אלוהים אמר, הלוואי שכל הימים יהיה להם מיראת שמיים. אז בני ישראל אמרו הלוואי. אז מסופר שאמרו, איזה עם טיפש, שאלוהים אמר, מי ייתן והיה לבבם זה לראה אותי כל הימים, אז צריכים לבד, אתה תיתן. מה זה מי ייתן? אתה אומר, הלוואי שאלוהים אומר לך, הלוואי שזה יקרה, תגיד לו מה, אולי אתה ארגן לי שזה יקרה. מה זה הלוואי שזה יקרה? כשאמר לזה הוא טיפש. אתה בעל הבית. כי הוא לא יודע שאלוהים עשה שהם לא יגידו. לא, כי לא אף אחד לא שאל את זה. זה הדמיון שלו, לא שאלו צריכים לשאול את זה. עוד פעם, אתם התחכמו את שלך, עכשיו תקשיב. אתה חוכם, מה שנקרא, מתחכם. הוא עומד מורה, טוב. תקשיב, כשמישהו מביא אותך לאם מוצא, תגיד לו, תוציא אותי. אבל הוא היה עדיין, הוא היה עדיין, רגע, מה, זה לי תשובה? מה, אני לא הרבי? טוב, אז אני לוקח לי זמן, תוציא אותי. אבל אני אסביר לך, אפשר להוכיח שהיד הזאת והיד הזאת הם אחד, כמו שהיד הזאת היא אחת עם עצמה. אוקיי. איך עושים את זה? יש לך בספר כתוב, תחפש את התשובה שם. ואם אין לך כוח לחפש שם, זה לא יעזור שאני אסביר לך פה. אנחנו נמשיך בפעם הבאה. תודה. אם זה לא מתאים לך, אל תבוא פעם הבאה. זה הכל.